כרבע מהזוגות הנשואים בארץ בסוף התגרשו. במצב כלכלי קשה פונים רבים מהם למגשרים במקום לעורכי דין, ומצליחים במקרים רבים להגיע להסכם המשרת את שני הצדדים ולהימנע מהרצון בנקמה. נגיד שלום לעורכת הדין שרה כץ, עובדת סוציאלית ומגשרת, שלום. שלום. ולללי גרשנזון, פסיכולוגית קלינית, שלום. שלום. באמת מרגישים שהמצב הכלכלי מחמיר עלייה בפנייה לגישורים? כן, כי אנשים מאססים לקחת עשרות אלפי שקלים ולפעמים למשכן את הבתים שלהם ולפעמים לקחת הלוואות מהמשפחה כדי לשלם את אגרות בית המשפט היקרות ואת עלות עורכי הדין שעולה כדי לזכור. זאת אומרת, הולכים לאקט הזה מטעמי חיסכון? בהתחלה מטעמי חיסכון, אני מאמינה שאחר כך גם רואים שהוא עדיף. ומוצאים שלל רב, כאילו בסוף את הרי גם עורכת דין, גם עובדת סוציאלית וגם מגשרת. נכון. ואם תנסי רגע להיות אובייקטיבית, זו ההמלצה שלך להעדיף גישור, קודם כל גישור, הרבה לפני עורכי דין קרישים כאלה? חד משמעית, חד משמעית. בענייני משפחה יש הרבה מדינות בעולם שזה חובה ולא מוכנים להסתכל על תביעות בענייני משפחה בלי שקודם ניסית גישור חובה. זה שעדיין אין גישור חובה בענייני משפחה בישראל, לדעתי זה מחדל קשה. אני מסכים איתך, אני חוויתי את זה ויש לי רק מילים טובות להגיד. הגישור הוא הליך נכון גם מבחינת הפסיכולוגיה הקלינית, את בטח גם מלווה אירועים כאלה. כמובן, ואני חושבת שזה לא רק עניין כלכלי. אני חולקת על שר, הרבה זוגות יודעים מחברים וממכרים שאם יגשו לגישור, במקום להתחיל דרך עורכי דין בתהליכים מאוד מאוד ארוכים וקשים, יחסכו בעיקר גם מעצמם או גם מהילדים. את לא בכך חולקת על שרה, שרה רק אמרה שיש עלייה בעקבות המצב הכלכלי. זה ברור. עובדה, אני בזמנו הלכתי לגישור כי חשבתי שזה יותר נכון. אני מסכימה, אני חושבת שאם חושבים על טובת הילד או על מה יקרה לילדים, הרבה פעמים בתהליכים ארוכים בבתי משפט ילדים נשארים כבני ערובה לסכסוכים בין עורכי הדין, כי בסוף הופך להיות עורך דין זה נגד השני, ומי שמשלם את המחיר זה הילד, בעיקר בריאות הנפש של הילד. תגידי, אז איך בוחרים מגשר? איך בוחרים? כן. אני רוצה ללכת לגישור. עכשיו השאלה, אתה יודעת, האישה תרצה את ההוא, כמו שזה בעצם כמו בורר. זה לא בורר כי אין לו סמכות הכרעה, נכון. הצדדים צריכים להסכים. הדעה שלי שבענייני משפחה, האידיאל הוא שיהיו שני מגשרים, אחד גבר ואחד אישה, אחד משפטן ואחד פסיכולוג או איש טיפול, אבל זה מאוד קשה למצוא וזה גם מאוד מאוד מייקר את התהליך. האופציה השנייה הטובה ביותר זה ללכת למגשר. אני חושבת שהוא חייב להיות משפטן בענייני משפחה, כי יש פה הרבה עניינים של מיסים ואיך לכתוב את ההסכם כך שהוא יתפוס בבית משפט ולחשוב על כל הצדדים הכספיים והמשפטיים, אבל גם עם, בוא נגיד, אנושיות, ידע פסיכולוגי, הומניות, לא מישהו שהוא איזה לבלר שרק כותב מה שהצדדים אמרו לו. שיש איזשהו סוג של כימיה איתו גם, זאת אומרת שיש קליק בין הצדדים שהוא מבין אותם. כן, שהוא בן אדם, מעבר לכל שהוא בן אדם ושיש לו אינטגריטי והגינות מקצועית, שאם באת אליו והוא חושב שאולי יש עוד סיכוי לשלום בית, אולי טיפול יציל את המצב, ואולי זה שבאו אליך כעורך דין זה רק קריאה לעזרה ועדיין הם לא בשלים להתגרש, שלח אותם לטיפול. תגידי, ללי, את יכולה לארגן לי רשימה קצרה וממצה של ההמלצות מבחינת הנשמה של שני בני הזוג, ככה ללכת, אלה העקרונות שצריכים להנחות אתכם בדרך לפירוד, דרך גישור, מבחינת נניח, קראתי את זה, טובת הילד וכאלה? קודם כל אני חושבת שצריך לעשות רשימה מאוד, קודם כל לזכור שאותו בן אדם שהיום אתה מתגרש ממנו, אהבת אותו, בדרך כלל אהבה מאוד חשובה ומשמעותית בחיים. אז זה קצת קשה לזכור. כן, אבל זו דווקא נקודה והפלונטר, כי הרבה פעמים אותה אהבה חזקה הופכת לשנאה תאומית, פתולוגית ותאומית, ושבעצם פוגעת בכל התהליך. אז קודם כל לזכור שבעצם זה שעומד ממול ישב ליד ביחד ובנים היה משפחה. שותף שלך, אבא או אמא של הילדים שלך וכו'. כן, וגם שותף לחיים, לחלומות, למשאלות, לפנטזיות. כן, שלא התגשמו, כן. אוקיי. או שכן, באיזשהו דרך לא הלך. אני חושבת שצריך לחשוב ולעשות מין רשימה ככה רצינית של מה חשוב לכל אחד מהבני זוג, אם חשוב הבית או חשוב סופי שבוע עם הילדים, אם אי אפשר לקבל הכל, אבל כן מאוד מאוד חשוב לחשוב מה טובת הילד. לפעמים זוגות מתדיינים ברבים על
אם ילד בן שנה ילך לישון פעמיים בשבוע אצל האבא, ושוכחים שבעצם ילד בן שנה צריך בית קבוע. גם אם הוא רואה את האבא פעמיים. שזו שאלה מקצועית בפני עצמה, האם הילד צריך בסיס אחד ובסיס משני או שני בסיסים, שזו שאלה מקצועית שלא ניכנס אליה פה, אבל אני אעבור אלייך, שרה. אצלנו טובת הילד הנחתה, וזה סוד ההצלחה. טובת הילד, וגם ששני בני הזוג יעמדו על הרגליים ויהיה להם בית מתאים לילד. אני מתקשה לתת יד להסדרים שאחד נשאר עם הכל והשני צריך או לחזור לגור עם ההורים, אפילו הרבה פעמים הגבר. חשוב שיהיה לו בית משלו שהילדים יכולים לבוא אליו. אל תשאירי אותו רק עם הבגדים של לגופו ואת רוצה להמשיך את החיים שלך כאילו הוא לא היה בהם ורק מפעם לפעם הוא יראה את הילדים. חשוב שהוא לא יסתובב איתם רק בקניונים, שיהיה לו בית נורמלי להביא את הילדים, שיהיה להם איך להתקשר ולחוות סדר יום רגיל. והתפקיד של המגשר זה להיות המבוגר האחראי בתהליך הזה. הלא, הסיפור הזה, אנשים, זה אי שפיות זמנית. את כל האמוציות הרעות הם מוציאים בסיפור הזה. תגידי, יש מקרים של קונפליקטים בין עורכי דין קרישים שמנסים מהצד לטרפד גישורים ולקבל את העבודה? אני בדרך כלל, ההצלחה של הגישור הרבה פעמים היא בעשרות מונים יותר גבוהה אם עורכי דין עדיין לא מלווים את התהליך. כשכבר יש הסכם או אם יש איזו שאלה משפטית מיוחדת, אני ממריצה אנשים ללכת ולהתייעץ עם עורכי דין כדי שידעו מה המצב המשפטי. נדמה לי שבספר של הגשר על חיים סוערים, שהוא על כוחו של הגישור בתהליך הגירושים, את גם מספרת, יש שם איזה פרק על עורכי דין קרישים וכאלה שגרמו לאנשים להפסיד הסדרים טובים והסכמים טובים. אמרו להם, אל תיפגש עם המגשר, אל תלך על זה, נביא לך יותר טוב, לא הביאו. לא הביאו, אבל תראה, אני 22 שנה עורכת דין, וזה קולגות שלי, אני לא רוצה להשמיץ אותם. רוב עורכי הדין הם עם מצפון והם בסדר. אנשים אבל צריכים לשקול, לא להתאהב במה שעורך דין אומר להם, ממילא הם במצב של מצוקה. הם הולכים לבעל מקצוע עורך דין, והוא אומר להם, אני אשיג לך ואעשה לך. אז הם מתאהבים במה שהוא אומר ומאמינים לו, ובאמת המחיר אחר כך, גם הכספי וגם בפגיעה בילדים, וזה שאתה לא יכול להיות בקשר עם האבא של הילדים, הוא פשוט נורא לכל המשפחה. את מסכימה כן, בהחלט. אני חושבת שמאוד מאוד חשוב. ומאוד מאוד חשוב להסתכל קדימה, כי גירושים הוא מין מעגל תנועה. אחרי שמסיימים את המעגל צריך ללכת הלאה, וללכת הלאה כשיש ילדים, הגרוש או הגרושה ממשיכים להיות חלק מהמשפחה. זו משפחה שונה ממה שהיה לפני, אבל אנחנו לא מתנתקים, ויש אירועים, ימי הולדת ובר מצוות וחתונות והמון אירועים חשובים לילד שצריכים להיות שותפים. זה קשה להגיד, אבל אני חייב להגיד לכם שברמה האישית שגירושים גם יכולים להיות מהלך מוצלח, שמשאיר טעם טוב, וכמו שאת אומרת, מעגל תנועה שממנו שני הצדדים יכולים להמשיך, ולא אחד מתברבר, כמו שאת הסברת מקודם, למבוי סתום והשני ממשיך. אז שניהם צריכים להיות מרוצים, זה הסוד. תראה, זו שאלה ערכית, מתי מוצדק להתגרש. כי הרבה אנשים אומרים זה כישלון. אני אומרת, נכון, אף אחד לא מתחתן כדי להתגרש, וזה משבר מאוד קשה. אבל לפעמים צריך אומץ כדי להתגרש. זאת אומרת, אם אנשים הגיעו למבוי סתום, אתה לא מרגיש שיש לך שותף בבית, חבר בבית, אתה לא רוצה לבוא הביתה, אתה מרגיש עם המון רגשי. מה שמוביל בסוף לגירושים, נדמה לי שאת אומרת את זה, זה הבדידות שאין לך חבר בבית, נכון? נכון. ואז אתה אומר, אז מה, מכוח האינרציה תישאר עם אותו בן אדם רק בגלל הפחד של מה יהיה, תסיים את החיים שלך בשיממון כזה? והמצב הכלכלי קצת מחדד, אני עוזב רגע את הגישור, קצת מחדד גם זאת אומרת, מגביר את הרמה של ההיפרדויות בין בני זוג, הלחץ הכלכלי בבית, נכון? האבטלה הממושכת, השינוי בתפקידים בתוך הבית, התחושה שלא כל אחד תורם כמו שתרם קודם, בטח. טוב. אבל לפעמים, שנייה אני אגיד, לפעמים זה לוקסוס להתגרש. זאת אומרת, אם אתה לא מסיים את החודש, כשאתם זוג ושניכם עבדתם, ואתם במינוס כל חודש, אז אתה לא יכול להתגרש. טוב, אפשר לדבר על הנושא הזה עוד הרבה, אבל היה מעניין, ותודה רבה לשתיכם. תודה רבה. תודה. לא רק המפעלים הגדולים כמו עוף העמק, פרי גליל, נתקלים בקשיים בתקופה של משבר כלכלי, העסקים הקטנים נפגעים יותר. אין להם גב כלכלי, אין מי שיצא להפגנות ולמאבק ציבורי להציל אותם, ועל זה נדבר עכשיו. משה הרפז, יש לו 2 עסקים קטנים בפתח תקווה.